של מחמאה זה סוג, ואנשים אומרים לי, תשמע, קובי, במקביל לזה שאומרים לי, קובי, מה אתה משוגע? אומרים לי, קובי, אני מעריץ אותך, הלוואי שלי את האנרגיות שלך, הלוואי שאני הייתי יכול לקמך. זאת אומרת, אתה נהפך באיזשהו מקום, בן אדם בא לקחת ממך משכנתה, והוא מקבל ממך הרצאה, מוטיבציה כאילו, השראה, סליחה. אתה מקבל ממנו מוטיבציה. אבל גם הרצאה. עוד פעם? מה זה? אמרתי גם הרצאה. כן, אתם רואים? הרצאה זה בחינם. בכל מקרה, בן אדם בא לקבל ממך מוצר X, ועל הדרך מקבל ממך השראה, ומקבל ממך, ובאיזשהו מקום הוא מתחיל להריץ אותך, הוא אומר לך, הלוואי שאני הייתי כמוני, כמוך. וזה קורה לא רק דווקא בעסקי הייעוץ, וזה למשל, אני רוצה להגיד לכם שאני מעריץ את הבעל מקולת בשכונה שלי, אני מעריץ את הירקן בשכונה שלי, איך הוא לוקח למשל את אותם הפרסקים שמוכרים 50 מטר ממנו, אבל הוא הורז אותם ב-6-6, שם על זה מדבקה, טק, המחיר עולה בעוד 10 שקל לקילו. הוא נותן לך את היחס, הוא אומר לך, איציק, הגיע מלון בדיוק בשבילך. כל מיני כאלה, מלך בשיווק. מלך בשיווק, אני אמרתי לו שצריך למכור דירות, אוקיי? והוא בן אדם שהוא חרוץ. אתה קם עוד פעם? נראה לי שעם הבירוקרטיה בדירות הוא עושה יותר כסף מהפרסקים. תתפלא, הוא יעשה כסף מהבירוקרטיה. בכל מקרה, אתה קם בבוקר, הוא פתוח. אתה הולך לישון, הוא עדיין פתוח. זאת אומרת, זה בן אדם חרוץ שאני אישית לפעמים לוקח לקוחות שאומרים, אבל אין לי כוח לקוח. מה? ואני אומר להם, תסתכלו עליו. זה ההשראה שלכם. אוקיי? וכשמישהו שואל אותו למה זה כזה יקר, הוא אומר, כי אשתי רוצה ג'יפ. ואני צריך לקנות לה. אוקיי? ואני לא מכיר אף אחד שאמר, בשביל זה אני לא מוכן לשלם, וקונים, וזה זורם, ובכיף. מה שאומר, שבכל תחום ובכל מוצר, אפשר להיות השראה ללקוחות שלך, ואני יכול להגיד לכם שיש הרבה עסקים שאני צורך מהם שירותים, שאני מעריץ אותם, ואני שואב מהם השראה, אני גנב גדול, אני שואב השראה מהמון אנשים, שואב השראה מהיצירתיות של הילדות שלי, מהמסירות של אשתי, מהמון המון המון דברים אחרים, מהמלחמה שיש לקוחות שהם למשל באים, ואני בונה להם תוכנית שיקום, שרק עוד 7 שנים הם מסיימו את החובות שלהם. עוד 7 שנים הם יגיעו לאפס. ואנשים האלה קמים בבוקר ונלחמים 7 שנים של עבודה כדי להתאפס שלאחריהם הם יוכלו להתחיל לבנות את החיים שלהם ולקנות דירה וכו' וכו'. אני מעריץ אותם ואני שואב מהם השראה, ולכן אני אומר לכם, תהיו גם אתם השראה ללקוחות שלכם, והלקוחות שלכם ירדפו אחריכם. אם לא בשביל המוצרים שלכם, בשביל ההשראה שאתם יכולים להיות. זה אולי נשמע קלישה הכי קלישאתית, אבל זה נכון. ואני יכול להגיד לכם, שאחרי שאני פרסמתי פה את ההרצאה, פנה אליי מישהו ואמר לקובי, תקשיב טוב, אני יותר חכם ממך, יש לי יותר ניסיון ממך, אני אפילו יותר חתיך ממך. אבל את האנרגיה שלך אין לי. הוא אומר לי, אני כבר קבוי, אני כבר 17 שנה במקצוע, אני כבר חוויתי את עליות הירידות, אני לא מסוגל לתפוס את עצמי ולקום בבוקר. ואמרתי לו, וואלה, אתה צודק. אתה צודק, אתה יותר חכם ממני והכל, אתה צריך למצוא את מה שייתן לך את הסיפוק, את מה שייתן לך את הדרבות הזה, לקום ולחזור ולידור ולהיות מי שאתה ראוי להיות. ולכן אני קורא פה גם כן, לכל אחד ואחד מכם, שאני יודע שאתם חווים קשיים, כי אתם בעלי עסקים, אתם עצמאים, והרבה פעמים אני גם בקונפליקט, אני יושב במשרד ואני אומר, רגע, אולי אני אלך לעזור בבית עם ההשכבות של הילדים, אולי אני אלך לעזור לאשתי, אולי אני אלך לעזור לאנשים אחרים, להתנדב וכו' וכו'. והמלחמה הזאת, לשבת ולהיות ולתת מענה ללקוחות, כי יש מישהו שצריך תשובה, בדרך כלל הם תמיד פונים מאוחר מדי ובמצב קשה מדי. אז אתה נלחם ואתה חרוץ, והלקוחות מעריכים את זה, וזה בא לידי ביטוי במחירות, בהכנסות וכו'. אני שמתי פה התייחסות להכנסה פסיבית, כי זה משהו שעולה המון. יש המון אנשים שרוצים הכנסה פסיבית ומשווקים הכנסה פסיבית. הכנסה פסיבית. אין דבר כזה הכנסה פסיבית. יש לי... בכל העולם יש. אין הכנסה פסיבית. יש לי לקוחות שיושבים על נדלן ומכניסים 100 ו-200 וחצי מיליון שקל כל חודש רק מנדלן. זה הכנסה פסיבית. אבל זה אחרי 40 שנה שהם היו עורכי דין, רואי חשבון, משקיעי נדלן, רצו, בנו, אכלו חול, שתו אבק,
העריכו מלט, אחרי ש-10, 20, 30 שנה של עבודה קשה, שאתה חסכת כסף והשקעת אותו בצורה נכונה, אז באמת אתה יכול להגיד, וואלה, יש לי הכנסה פסיבית. אבל אם אתה ילד בן 19 או בן 20, יאללה פה מישהו בן 19, אם אתה בחור צעיר, אין דבר כזה הכנסה פסיבית, אתה חייב לעבוד קשה מאוד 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 מאוד, כדי שיהיה לך את ההכנסה הפסיבית, ואפילו המנכ״ל של כל השיווק רשתי והכל, הוא קם בבוקר לעבוד פסיבי במשרד הפסיבי שלו, נכון? כי הוא מבין שהכנסה, כדי להגדיל את ההכנסה שלו, הוא כמובן, המנכ״ל אני מניח שהוא יכול, יש לו חסכונות והכל, אבל כדי להגיע ליד הבא שלו שהוא יקדיש לעצמו, הוא חייב לעבוד. זה מאמר מוסגר. והכי חשוב, אני בחור מוכשר, ושמתי לב שהכישרון שלי הוא לא שווה כלום, אם אני לא מתמיד. תארו לכם את הבחורה המדהימה שעשתה פה את הגרפיטי, תארו לכם שהייתה עושה פה איזה חצי שעה, הייתה עוצרת פה, כי אין לה את הכוח להתמיד, לא, בא לה עכשיו לאכול סביך. אוקיי? לצורך העניין. אז החדר הזה לא היה נראה יפה כמו שהוא היה נראה. נניח ואני הייתי מכין את המצגת, אבל הייתי עוצר בשקף השני, כי וואלה, אין לי כוח להתמיד, אוקיי? וזה בכל תחום, אני יכול להביא דוגמאות מכל תחום, אתה יכול להזמין מוצרים לחנות ואין לך כוח לסדר אותם במדפים, שזה אחת התופעות הכי נפוצות אצל בעלי עסקים שמוכרים מוצרים פיזיים, מזמינים סחורה, הסחורה מגיעה לפתח החנות, או דוחפים את זה בפנים, חתמת על הקבלה, ולסדר את זה במדפים, זה מלחמת עולם. אין כוח, לא רוצים, בין כל זה עם אחר, אז למה לסדר? אבל אתה לא מסדר, אז לא מוכרים, נתקלים, נשברים. זה מלחמה, מלחמת עולם, שאני רואה מהלקוחות שלי שיש להם חנויות פיזיות, מלחמת עולם. זה פשוט, זה קושי מנטלי וחבל, כי חייבים את החריצות הזה, כי אם אתה מוכשר ואתה יודע למכור, אבל אתה לא יודע, אתה לא מסדר את הדברים שלך במקום, לא יודע מאיפה לקחת, ישברו לך וכולי, וחבל. קחו רדבול, תהיו רדבול, תעופו על עצמכם. זה, כמובן, שימו לב שכל הדברים הם נוגעים אחד בשני ושזורים ומשתלבים. זה לא באמת 9 קרונות, אבל אני זיקקתי את הנקודות שאני חושב שהם נכונים. אחד הדברים הכי קשים זה התעופה העצמית. כמה שאנחנו אומרים שאנחנו דור של אגואיסטים, דור ה-Y, דור הזה, דור המילניום, מרוכז בעצמו, מה שאתם לא רוצים, קשה להם לעוף על עצמם. קשה לנו לעוף על עצמנו. אני עצמי, קובי, עושה עבודה גדולה מאוד מאוד עם עצמי כדי להמשיך לעוף. מאוד מעייף להעיף ככה, וזה 1.80 מטר. קיצור, אתה חייב עבודה פיזית לעוף על עצמך. יש אנשים מוכשרים, טובים, גאונים, אבל הם לא מסוגלים לעוף על עצמם, לעשות עם זה מעבר, אוקיי? וזה חבל. תעזבו מה יגידו, פשוט תעופו על עצמכם. הסיבה שאני עומד פה על הבמה הזאת היום זה כי אני אהבתי על עצמי, זה הכל. אהבתי על עצמי, במקרה יש לי גם מה למכור, אבל בן אדם שיש לו מה למכור ויש לו את הידע והוא פותח עסק בתחום, זה אומר שהוא כבר מספיק בטוח בעצמו, תעופו על עצמכם, תעשו לעצמכם סטיקרים בפלאפון, בוואטסאפ, ואני מכיר מישהי שעושה דברים מגניבים, תעשו לעצמכם רול. אני רוצה להגיד לכם שכשאני עשיתי את הרול אפ הזה, שזה הגיע הביתה, פתחתי אותו וראיתי את הגודל וראיתי שזה, אמרתי זה כאילו קובי אתה מטורף, אני כמעט השתגעתי, נשא זה בא לי בגיל 30 התהילה הזאת, 33, כן? אם הייתי קצת יותר צעיר, אני לא יודע איך הייתי מכיל את זה. ראיתם את הבחור שכשהיה פה הוא ברח, הוא בן 19. הוא לא יכל להכיל את כל העוצמות שהענקנו לו. מה, זה באמת מטורף, בן 19 הוא פיק סרט באורך מלא. בבקשה, נכון. נכון, בבקשה. אז מה שקורה בעצם, אנחנו לא עפים על עצמנו, כי אנחנו, יש לנו את הקולות הפנימיים, כי אנחנו, מה, יגידו, מה, אתה מגלומן, אתה עף על עצמך, אתה עושה כנס, כן, אתה יכול, ואתה רואה, זה נשמע כאילו עצמה בשיט, בשקל וחצי, משהו שכל איזה, מישהו שחושב להיות מנטור, מתכוון להגיד, רוצה להגיד ואומר, אבל חבר'ה, זה החיים עצמם. כל מה שאני אומר פה, נבדק על בעלי חיים, נוסע על בני אדם, ונמצא כיעיל. שימו לב, יש את התופעות לוואי, אוקיי? שכמו שאנחנו אמרנו, צריכים להכיל את
את הסביבה שתתמוך ואת הקטע שאתם צריכים להקריב מעצמכם. אם אתם רוצים להגשים את היעדים שלכם, אתם צריכים להקריב משהו אחר, משהו בעל חשבון, משהו, זה לא יעזור כלום. זה חידוש שלי מהשבוע האחרון. יש, למה צריכים, למה, אני מביא את עצמי כדוגמה, אבל זה לא רק את עצמי, למה צריכים יועצת ארגונומיה? למה צריכים יועצת מס? יש אתר כל הזכות. יש אתרים של פיזיותרפיה. למה צריך לקנות את הספר של קובי? יש קבוצה, באנו לעשות כסף, רשום שם את אותם יסודות ועקרונות. למה צריך? למה צריך? התשובה היא, בגלל שיש בעולם יותר מדי ידע. על כל דבר שאתה רוצה, החל מקבוצת אוהדי זוחלים לא ארסיים ארץ ישראלים, וקלה ב... למה האטומים לא מסתובבים ב-360 מעלות, אוקיי? על כל דבר, אני לא יודע אם זה נכון או לא, סתם מצאתי, כן? אבל בגדול, לכל דבר, לכל תחום, יש לפחות שתי קבוצות פייסבוק, אחד בעד, אחד נגד, עוד 8 אתרים, עוד 3 שיטות, ואתה באמת, אתה לא יודע מי נגד מי ומה נגד מה, בעיניו שיש לו בעיה רפואית, ישר הולך לשתי רופאים. לא משנה מה, הוא כבר החליט על מי לסמוך. אנשים מחפשים... שיסתכל להם בעיניים, ואני אגיד להם, לילך, זה מה שאת צריכה, אוקיי? שלב, זה הפתרון בשבילך, הכיסא הזה, זה מה שאתה צריך, אוקיי? זה מה שאנשים רוצים, שתמצאו להם את הצ'טבוט, את הבוט שמתאים להם, את המקרן שיתאים לבית המחוספס שלהם, אוקיי? לצורך העניין, כל אחד צריך את ההתאמה האישית, וכשאתה מגיע ואתה אומר, אני קובי, ואני מומחה בתחומי, ואני אומר לך שכמומחה, מה שהפתרון שהכי מתאים לך באופן אישי, זה זה? אז אנשים יקנו ממך. ואני רואה את זה אצל המון אנשים, ולכן אני אומר, לכן אני, גם פה, שאלנו את המפגש קודם, שכל אחד תציג את עצמו, אמרתי, תגיד מה מתאים לבעלי עסקים. אני רוצה להסתכל עליך בעיניים ולהגיד לך, זה הפתרון שאתה צריך, אוקיי? הצהרה טון ב-999 שקל, בום! לא לקפוץ. זה, אוקיי, לצורך העניין, זה שירות שאתה אומר ללקוח, זה מה שאתה צריך, זה המחיר, מחיר מאוד ידידותי, מאוד הוגן, משאיר גם לי רווח, גם לך, אתה מרוויח תועלת הרבה יותר גדולה, יש עסקאות, אוקיי? וזה מגיע מאיפה, מהמקום שאני אומר, אני יכול לעזור לך, תאמין בי, תסמוך עליי, אני אדאג לך שהצרה הטון הזאת לא תסבך אותך בהמשך, אוקיי? אני אדאג לזה שהכיסא הזה לא יגרום לך לכאבי גב, אני אדאג לזה שהאתר שבניתי לך, הוא יעבוד בשבילך, הוא ימכור בשבילך, שהמקרר יקרר, שהמזגן ימזגן וכולי. אני לא יכול להגיד, המשכנתא לא משלמת את עצמה, שאתם משלמת את המשכנתא. זה משהו שהוא מובן מאליו. תהיו הוגנים. זה כאילו בייסיק, תהיו הוגנים. אבל מה לעשות שלפעמים, לא בכוונה, במרדף אחרי הפרנסה, אחרי הכסף, אחרי התהילה, אחרי הרצון של השופון, אנחנו בדור שכולם מעלים, אני כבר ראיתי שיטוט של יום אחד בפייסבוק, אתה עובר תאילנד, סין, טייוואן, אפילו קובה. אתה נמצא בהכל, אתה בחוף אכזיב, אתה בחוף הצוק, אתה בחוף שרטון, אתה מטייל בכל הארץ ובכולם אתה רואה אנשים מחייכים עם המשקף החדש, עם השעון החדש, עם הרכב החדש, עם הרהיט החדש, ואתה גם רוצה לצרוך את הדברים האלה, וזה נפח לאיזשהו צורך בסיסי שלך, גם כן להראות מי אתה ומה אתה שווה, ועד היום אנשים גוערים בצועקים עליי, על זה שנסע על אופניים. איך באדם כמוך נסע על אופניים? אתה חייב לנסע על מרצדס, אתה חייב, אתה מצליח. אבל לא, אני שובר את השוק, נסע על אופניים. ומאוד נהנה מזה דרך אגב. שבוע שעבר החלפתי כיסא, אנשים אמרו לי, וואו, קובי, אהבת על עצמך, תשמעה, התפנקת. כן, עדיין. שתי רכבים בחנייה ואופניים. בכל מקרה, אנשים רוצים את זה, ובמרדף אחרי, על להגיע למקום, הם באיזשהו מקום נסחפים, אוקיי? ולא תמיד חושבים על הערך ללקוח, לפעמים חושבים על עצמם, ובאיזשהו מקום יכולים בטעות להגיע למקום שלא להיות מספיק הוגן, לא לעשות גילוי נאות מלא, לא להגיד ללקוח בדיוק מה הוא עומד לקבל, ויכול להיות שלטווח הקצר זה טוב, כי אתה מחרת, לקחת את הכסף מהלקוח, ואחרי שהלקוח ילך לזזל. אבל כמו שאמרתי קודם, לקוח כזה לא יביא לנו עוד לקוחות. ובאיזשהו מקום, זה התפרסם, וכולם ידעו, והיום לעשות שיימינג לבן אדם, זה בקלות עושים,
ופוסט אחד בפייסבוק, עוד תגובה, עוד קומנט, עוד שיתוף, אתה בצינור, אתה כבר מרועיין, אתה כבר חקירה. אוקיי? ולכן חשוב מאוד להיות הוגנים, בעל עסק שהוא חפץ חיים לאורך זמן, חייב להיות הוגן עם הלקוחות, ובמסגרת ההוגנות עם הלקוחות, אתה לא בהכרח חייב להיות צודק. זאת אומרת, כמו שאני אמרת, אני לוקח את זה לאקסטרה מייל, וגם אם יש איזשהו חילוקי דעות, שדברים לא ברורים, יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שהלקוח צודק, תמיד לשאוף לבוא לקראת הלקוח, כי באיזשהו מקום בסוף הלקוח יביא לך, יעריך את זה, ואתה תתוגמל על זה. 9. סביבה תומכת. מה שאתם עושים פה למשל, אוקיי? הקטע הזה שאתם באתם ואתם תומכים בי, וכל אחד ואחד שהגיע פה בעצם אני רואה את זה כהבעת אמון בקובי תורניים, גם אם אתם לא התכוונתם, גם אם באתם בשביל הכיבוד, אותי זה לא מעניין. אני רואה את זה כסביבה תומכת שתומכת בי. בכל מקרה חשוב מאוד להיות מוקפים עם אנשים שחולקים איתנו את החזון, שחולקים איתנו את הערך, שחולקים איתנו את הנכונות להקריב, שמוכנים להכיל אותנו כשאנחנו מתבחיינים, שלא הולך לנו, שהיה לנו יום קשה, שאנחנו מוכנים לשמוח איתנו כשאנחנו שמחים מהעסק שלנו, ולא עסוקים כשאנחנו נופלים להגיד אמרתי לך, וכשאנחנו שמחים להגיד, כאילו, מה אתה עפה לעצמך? קורה פעם אחת שהצלחת, אוקיי? זה דברים שהם הורסים עסקים, זה דברים שהם הורסים עסקים, כי אנחנו פועלים במקום של להראות לו שאני יודע, להראות לו שאני צודק, ונכנסים לפנקסנות, נכנסים להתחשבנויות, וההשלכות של זה הרסניות לעסק, כי בעל עסק חייב להתמקד בעסק, ולתת את מה שיש לו, לא להתעסק במריבות, מספיק הוא אוכל סרטים עם עצמו, על החוסן הנפשי שלו, אז הוא צריך סביבה תומכת שתכיל אותו, תחבק אותו, ותיתן לו את הפריחה והצמיחה. ועכשיו אני הולך להגיד פה משהו שהוא מאוד לא כיפי. אם אתם מגלים שאתם מוקפים בסביבה שהיא לא תומכת, שהיא מורידה אתכם, שהיא עושה לכם רע, אתם חייבים לשנות את הסביבה הזאת. ואני לא אומר להתגרש, אני לא אומר להפסיק לתרוע עם החברים מהצבא, שבדרך כלל הם אלה שזוכרים אתכם בתור ההוא שהיה תמיד מאחר, והמפקד היה תמיד מוריד אותו לשכיבות צמיחה. לא בתור, לא להיפרד מכל החבר'ה שזוכרים אתכם שהייתם קטנים. ממש לא. אבל לפעול לשנות את הסביבה הזאת, למשל, לבוא לנסות לדבר עם אנשים ולדלבר להם, להעביר להם את מי שאתם היום. אגיד להם, תקשיב, נכון. אתה זוכר אותי שאני הייתי הדפוק של השכונה, אבל מה לעשות? עברו זמנים, חלפו חודשים, אני למדתי, אני התפתחתי, היום יש לי עסק, יש לי לקוחות, וגם אתה נשמח שתהיה לקוח שלי ותחווה ותראה מי אני היום. ובצורה יפה ולהסביר לו כמה זה לא נחמד לך וכמה זה הרסני, והרבה פעמים זה באמת בצחוק ומתוך כי זה צוחקים איתך, צוחקים איתך, אבל אתה לא מקבל את זה בתור צחוק וזה מפריע לך לפתח את העסק, ולכן חשוב מאוד לנהל שיחה כנה ופתוחה עם מישהו שהוא יקר ללבך, כמובן לא עם סתם מישהו ברחוב, כן? מישהו שיקר ללבך שיבין את המקום שלך, שיבין מה ההשלכות של מה שהוא עושה היום, ולקוות שהוא ישנה את ההתנהגות שלו, והוא יהפוך, יתחיל לתמוך בך. אם אתה רואה שאחרי כל השיחות האלה, עדיין זה לא עוזר, והוא לא משנה את ההתנהגות שלו, זה הזמן באמת להיפרד, כי באיזשהו מקום, אם העסק שלך ייפול, אז אתה תפסיד הרבה יותר מאשר רק את החבר הזה. ואני רואה הרבה בעלי עסקים שהיו מחוזרים, מלוקקים כשהם היו למעלה, אבל ברגע שהם ירדו, פתאום הם גילו שוואלה, אין להם אפילו לא חבר טלפוני. לכן חשוב מאוד להשקיע בסביבה תומכת. לסיכום, האמת אני לא יודע כמה דיברתי, אני מקווה שלא שעתיים. לסיכום, אלה העקרונות שאנחנו רוצים כדי להיות כוכבים בעסק, בחירה נכונה, להיות איש של עשייה, ממש כמו פוליטיקאי, תבחרו נכון, נעשה לכם חוסן נפשי, להיות נחמד, חוסן נפשי, חריצות, התמדה, כמו שהסברנו, זה לא בהכרח קשור אחד לשני, תעופה עצמית, בתעופו, תעופו, תעופו, עוגנים, ותדאגו לעצמכם לסביבה תומכת. פרק בונוס.
אוקיי, עכשיו אני בטוח שאתם חמים ואתם אומרים, חבר'ה, תשמע, אני יוצא מפה, אני הולך לתקוף את העולם, אני אחזור לכל ה-750 לידים שפנו אליי ולא חזרתי אליהם, אני הולך להתקשר ללקוח ההוא שרצה שירות ועניתי לו ככה חצי מנומנם ולבלוע אותו ולטרוף את העולם ולשווק את העסק שלי ולעשות שיתופי פעולה עם כל מי שאני מכיר וישר, אני אעשה שיחה עם האישה, החבר, הבעל, הדוד, הדודה, האחיין ונעוף על העולם. ואת התחושה הזאת תקום מחר בבוקר והיא כבר לא תהיה, היא תיעלם, היא נמוגה. אבל אני רוצה שאתם תשמרו מה כן אפשר לעשות, לשמר, לדעת מה שאתם מרגישים עכשיו, ובא לכם לטרוף את העולם, ובא לכם לעשות ולעשות ולעשות, ותשמרו את זה, תחשבו איך אתם מרגישים עכשיו, ותחשבו איך אתם מיישמים את זה, תעתיקו, תתבוננו שנייה, ואיך אתם קמים מחר בבוקר ואתם זוכרים את אותו וייב שיהיה לכם עכשיו, להעביר אותו הלאה ולטרוף את היום. אני הייתי קובי תור עיניים, אני מודה לכם מקרב ליבי, אני מאוד מאוד התרגשתי, ואני אסיר תודה לכל אחד ואחד שהגיע ממכם, ובעזרת השם אנחנו הולכים גם לעשות כסף ביחד.